שאלה 11, שאלת גיאומטריה. אנחנו רואים שהישר C חותך את הישרים המקבילים A ו-B ויוצר את הזוויות X, Y ו-Z המסומנות בסרטוט. שואלים אותנו למה שווה הביטוי הבא. אז כרגיל בשאלות זוויות אנחנו מתחילים ולראות איזה זוויות שוות, איזה זוויות דומות, אם הייתה פה צורה משותפת כמו משולש או ריבוע היינו מנסים להכניס אותם לאותה צורה, אבל במקרה הזה, פשוט בואו נראה מה שווה למה. אז X ו-Y הן זוויות קודקודיות, אז הן שוות זו לזו, ו-Z היא זווית מתחלפת עם Y, אז היא גם שווה. אז בעצם כולן שוות ל-X. אני מזכיר, כשישר חותך ישרים מקבילים, אז כל הזוויות החדות שוות, וכל הזוויות הכאות שוות אחת לשנייה, והכאות והחדות משלימות יחד ל-180. אז כל הזוויות פה הן חדות, כלומר, x ועוד x ועוד x, אז אם אני בונה את זה ככה, 2x ועוד x חלקי x, אז יוצא 3x חלקי x שווה 3. תשובה מספר 3 היא התשובה הנכונה.